חווית פרידה או שנשבר לך הלב, תקשיב טוב טוב לחמשת הטיפים הבאים, כי הם ייתנו לך את הסיכוי הכי טוב להחזיר אותם, ובוודאות להתגבר עליה. דבר ראשון והכי חשוב, לעשות לה מיוט בכל רשת חברתית שאתה יכול לראות אותה בה. פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק וכל פלטפורמה כזאת או אחרת שאתה עשוי לראות אותה. ככל שתראה אותה פחות ותחשוב עליה פחות, ככה פחות תתפתה לשלוח לה הודעה שתדפוק אותך יותר. 2. תתרכז בעצמך, תתרכז בלימודים שלך, תתרכז בפיתוח האישי שלך, בכוח שלך, בגוף שלך, בתודעה שלך ובחברים שלך, וכמובן במשפחה שלך. 3. תצא למקומות שאתה אוהב, למקומות בילוי שאתה נהנה בהם, למקומות שמפתחים אותך, למקומות שעושים לך טוב, עם חברים או עם משפחה. 4. משמעותי מאוד שתיפגש עם בחורות אחרות. אם יש לך את האפשרות הזאת, תצא לעוד דייטים, תצא לברים, תצא למועדונים, ותצא למקומות בילוי שבהם אתה תוכל לפגוש בחורות שהן בגילך, בטעם שלך, ועשויות לעניין אותך. בנוסף, אם יש לך את האפשרות, תשכב עם עוד בחורות אחרות. זה ישדר למוח שלך שהיא לא האחת היחידה בעולם, זה ייתן לך לטעום